חווה רמה אחרת, אבל כאילו, זאת אומרת, גם כרגע שאתה יושב על הכיסא, יש ביקום מקביל במרכאות, יש אותו אחד שרוצה יותר, שרוצה פחות. יש את כל הדרגות, את כל הסקל הקיים, כל הזמן, כל האופציות. זה כאילו זה כבר קיים. אז מה אתה רוצה לשנות? זה קיים. השאלה שלך היא בעצם יכלה להישאל איך אני יכול להזיז את הכוס מפה לפה. זה בעצם אותו שאלה, נכון? כי תכלס, אם לא היה לך רצון, אם לא היה לך רצון... אני אסביר לשאלה אז. מה? אני אסביר לשאלה. כי בעצם, לא כמו שאני רוצה לרצות משהו. בוא ניתן דוגמה, בוא ניתן דוגמה. אני לא רוצה את זה חזק, בגלל שאולי זה... כי יש לך רצון אחר. יש לי רצון אחר יותר. אז אני אתן דוגמה, תראו, נגיד לדוגמה שאתה יודע, שאם תעבוד שם חודש, תרוויח 100 מיליון. אתה אומר, אבל אין לי חשק לעבוד שם. אתה אומר, איך אני יכול לגרום לעצמי שיהיה לי חשק לעבוד שם? זה בעצם השאלה, נכון? שזה בעצם, אתה אומר, איך אני יכול לשלוט במה שאני מרגיש? נכון? נכון. אז יש שם מלא תשובות. אני יכול לתת לך את התשובות הרגילות. אתה רוצה לדעת, תקרא על זה, תלמד את זה, תשאל את עצמך למה אני רוצה את זה, ואז יחזק אצלך את הרצון לזה. אתה רוצה תשובה? תשאל את עצמך למה אני רוצה את זה, זה בעצם יביא אותך למקור הכוח שבגלל אתה רוצה את זה. ואז אם תזכור את זה, אז אתה תרצה יותר את זה. כן, אבל החשק, מה עם החשק? מה? החשק, תראה, אתה בן אדם תכליתי. אתה רוצה, עוצמת הרצון היא לפי התכלית, שאתה חושב שתשיג. נגיד שאתה יודע שאם תעבוד שם, תרוויח 100 מיליון, ואין לך חשק. תשאל את עצמך, למה אני רוצה לעבוד שם? תרשום בפתק. ואז זה יחזק הסיבות למה אני רוצה לעבוד שם, יחזקו את הרצון שלך לעבוד שם. בתנאי שלא תשאל למה אתה לא רוצה. לא, בתנאי שלא תשאל מספיק פעמים למה אתה רוצה. אם תשאל מספיק פעמים למה אני רוצה את זה, תגיע למסקנה שזה טוב כמו שאתה עכשיו. תשאל את עצמך. כן, תקשיב. תשאל את עצמך למה אני רוצה לעבוד שם, אבל מספיק פעמים כדי לעבוד שם, ולא מספיק פעמים כדי להבין שאתה לא צריך לעבוד שם. זה מין משהו נורא דעה, כי אחרת קצת מתרדל. תצמצם את עצמך. כאילו, תרחיב טיפה וצמצם טיפה. נבין? מצד שני, מה זה משנה לך? מה אכפת לך? זה כמו שאלוהים מגיד, איך אני יכול לגרום לעצמי לרצות לסובב את כדור הארץ יותר מהר? מה אכפת לך? אתה אלוהים, כרגע אתה עושה ככה, אתה עושה ככה, מה אכפת לך אם אתה עושה ככה, עושה ככה? בעצם אנחנו מגלגלים את השאלה הזאת לשאלה, מי אחראי על הרצון הראשון? אתה מבין שזה בעצם מתגלגל לשם? מי בסוף מחליט שיהיה פה קיר? מי? איך למה שאתה קיר? זה חוזר של השאלה, מי מחליט? זה תמיד חוזר לאותה שאלה. אתה מבין שזה חוזר לאותה שאלה? מי מחליט? אתה מבין שזה אותה שאלה? עכשיו, תחשב בפרספקטיבה של אלוהים, תראה. אתה בכלל אין לך בחירה. תחשוב כאלוהים. כאלוהים. האם אתה יכול לשנות את רצונך? איזה שאלה? הנה, איזה שאלה? הנה שאלה שלי. הם עושים לך הכל. כאלוהים אתה לא יכול לשנות את רצונך. למה לא? כי כדי לשנות את רצונך אתה צריך לרצות. ומי יחליט לך אם תרצה לשנות את רצונך או לא? בוא נגיד שאתה אלוהים, אם אני רוצה, אני יכול לשנות את רצוני, אבל זה רק אם אני רוצה. מי יחליט לי אם אני ארצה? אתה מבין? עכשיו, אלא מה? אתה מבין אותי? כאלוהים, נגיד שאתה אלוהים, אתה יכול לשנות את רצונך? תן דוגמה. בוא ניקח דוגמה, נגיד שאתה אלוהים. אתה עכשיו רוצה שיהיה פה קיר, נכון? אתה יכול לרצות לשנות את הרצון הזה, נגיד, אני רוצה משהו אחר? כן. ומי החליט אם תעשה את זה או לא? לפי מה? לפי מה? אקראי? אז אם זה אקראי, זה לא בשליט אותך. מי מחליט לאלוהים מה הוא ירצה? מי מחליט? ומי מחליט לשכל שלו מה לחשוב? אוקיי, השכל שלו, השכל, אלוהים יכול לשנות את השכל של עצמו. כן, לפי מה? לפי השכל? נגיד שהשכל, השכל הוא השכל של אלוהים, זאת נקודת התחלה. ומי מחליט איך השכל של אלוהים יעבוד? אלוהים. ולפי מה אלוהים מחליט איך השכל של עצמו יעבוד? לפי מה? צריך נקודת אחיזה, אתה לא יכול בתוך השכל. למה? אתה מבין אותי? מה אני בא למה? אני בא למה שכאלוהים, אתה לא שואל את עצמך איך אני משנה את הרצון של עצמי. זה מה שאני רוצה, זה מה שאני עושה, בזה זה נגמר.
אין לך אופציה גם נוספת. כי אתה הראשון, כדי שאתה תעשה אחרת, אתה צריך לרצות, אבל איך תרצה? אבל, אבל אין בעיה, כי אם אתה אומר, אני רוצה את זה, אז למה שאני אשנה את זה? עכשיו, בצד אחד, אין לזה פתרון. אתה כאלוהים רוצה, עושה, אין לך, אין לך פתרון. מה אתה יכול לעשות? בצד נוסף, אתה כאלוהים רוצה, עושה, אז מה הבעיה? אתה רצית. בצד נוסף, אין שאלה. רצה לא רצה, מה זה משנה? אין הבדל בכלל. מה הבנת? הבנת? לשם זה הכל מתנקז, בסוף כל השאלות מתנקזות לו.